Dear friends in the Southwest, hello. My name is Maya Kadosh and I'm the Deputy Consul General to the Southwest. I would like to wish all of you Happy New Year on behalf of myself, our friends in the Consulate and the Government of Israel. I think this is going to be a year of new beginnings, and I encourage all of you to keep interacting with us on this Facebook page. Please wish your families and friends Happy New Year's from all of us. May this year will be a year of health, prosperity, security and peace. All the best. שלום סלם פיס, שלום סלם פיס, שלום סלם פיס, אפשרי גם כאן, לא רק בפריס או בניס או באבא באדיס, קוטקים מלאים אנשים, כולם דנסים, כי כולם מבסוטים, מחייכים רוקדים שרים, בשלום מברכים, כי יש שלום סלם פיס, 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 אפשרי גם כאן, לא רק בפריס, בתוניס או בניס ניס ניס, האוהבים נניס, האהבה נמיס, האימה נביס, אהבה נפיץ. למות, אבל אם כבר חייבים, אז לא עדיף בליבייס במקום במדים, בעזרת העצב נחפף את העצב, כולם יכולים לרקוד עכשיו, לחיות בתוך הקצב. שלום סלם פיס, שלום סלם פיס, שלום סלם פיס, אפשרי גם כאן, לא רק בפריס או בניס או באמסטרדם, אלא גם כאן, אנשים חופשי, הולכים עושים טייצ'י, פותחים טבע ולא פוחדים מצד של מילואים, כי שלום זה יותר מקץ קרבות או מנתח או משטח, שלום זאת הרגשה, אבל זה לא חדש לבטח, כן שלום זאת שלום זאת שלווה, שלום זה פנן, כל העולם שענן. אז אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום, ובכל הכיכרות הריעו לשלום. שלום סלם פיס, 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 אפשרי גם כאן, לא רק בפריס או בניס או בבוסטון, של מילים לא יוכלו לי להסביר כמה שצריך שלום.